תעשה לי להתאים, תגידי להתאים, מצלם. עידן עכשיו מחפש את האור. אור, איפה אור? איפה אור? הנה אור. הנה, הנה. עידן. אפשר להסתכל שם. בואי לפה, אני רוצה שתסתכל לפה. הנה אור, נכון, אור. שיראה אותך. לא, יראה אותך, קרוב. כפיים. זום, גלי, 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 זום, גלי. שימו כפיים, השיר של בורי. לה, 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 לה. שלא תדביקי אותו. מה אני עושה? נציג אף בובלה מספיק. מספיק בובלה. בובלה היא... עושה לי רק צלילה. הוא יכול לקרוא גם. אני חשבה שהוא רוצה. הוא רוצה מה? לא נשכיר תרועה. הוא לפעמים עושה את זה. כן, הוא עושה את הרבה. הוא עושה את הרבה. נכון. תימא, אני חושבת שזה מספיק. לא צריכים יותר לצלב. חמוש כדי, אה? ככה אתם הייתם גם כאלה קטנים כאלה מתוקים, אה? איך הוא תינוקות? אין, אין, נכון? פלח? הוא פלח. לא, הוא סתם יורק. או זה סתם יריקה. הבנו. זה סתם קליטה. תהיה מספיק. תראי מה זה, תראי מה זה.